ונתחיל בלעצום את העיניים וניקח כמה נשימות. פשוט נכניס אוויר נקי אל הגוף שלנו. ונשחרר עם הנשיפה כל מה שאנחנו לא צריכים כרגע. נתחיל בכפות הרגליים, נדמיין שורשים עדינים שיוצאים דרך כפות הרגליים שלנו ומשתרשים אל האדמה, אל הקרקע, ממש בתנועה טבעית ועדינה. נשימה תלווה אותנו לאורך כל המדיטציה, תתמוך בתהליך. ננשום על כפות הרגליים, אל הקרסוליים, אל השוקיים, אל הברכיים. ננשום אל הירכיים ואל האגן. נרפה את הגב התחתון, האמצעי והעליון. קח נשימה עמוקה ונמלא את הבטן ואת חלל בית החזה. נרפה את הכתפיים, את הידיים. את הצוואר ואת העורף. נרפה את שרירי הפנים, את הסנטר, את הלחיים. את העיניים. נעצום ברכות, בלי לכווץ את העיניים. וגם בלי לכווץ את הגבות, שחרר גם את המצח. נרצה לשים שתי ידיים על הלב. אנחנו רוצים להביע כוונה, להתחבר אל כוונות הלב. אנחנו פשוט ננשום כמה נשימות שמגיעות ממש עד אזור הלב שלנו. שאיפה ונשיפה. כאילו נרגיש שאנחנו מכניסים אוויר עד הלב, עד הידיים. נרצה לדמיין כאילו בתוך הלב שלנו יש זרע, כמו פקעת. פקעת שמחזיקה את רצון הלב שלנו, את הכוונה, את כוונת הנשמה. אנחנו יכולים להסתכל רגע על הפקעת ולראות איך היא נראית, איך היא מרגישה לנו, האם
יש לה צבע מסוים? מה הגודל שלה? כמה מקום היא תופסת מהלב שלנו? ויש לה מרקם כלשהו? אולי היא מעלה בנו איזשהו זיכרון, או שיר, או צליל. תנשמו רגע ותהיו עם זה. מזכירה לכם לנשום, הנשימה פותחת, הנשימה מאפשרת לנו להכניס ידע אל הגוף שלנו, מסרים. שתאפשרו לעצמכם לנשום, לקבל ולראות מה שעולה. אני מזמינה אתכם לדמיין כאילו אתם לוקחים את הפקעת הזאת, את הזרע הזה, בשתי הידיים שלכם, כאילו שתי הידיים הם כמו מין קערה, כמו מיכל, והפקעת בתוך הידיים שלכם. בואו ננסה להתחבר למה הכוונה שלנו. מה כוונת הלב שלנו? מה הרצון הנשמתי? פשוט תשאלו את השאלה ותראו מה עולה. יכול להיות שהתשובה תתקבל בצורת מסר, בצורת תמונה כלשהי ויזואלית, אולי בתחושה, אולי בשיר, מה שעולה. אם אתם מרגישים שזה לא משהו שאתם מקבלים ואתם רוצים לדייק אותו בעצמכם, זה גם בסדר. דייקו עבורכם את כוונת הלב. אתם ממש יכולים לדמיין שאתם שותלים אותה בתוך הפקעת הזו. זה או שכוונת הלב מתגלה אליכם, או שאתם שותלים את כוונת הלב שלכם בתוך הפקעת. אחרי שאנחנו עושים את זה, נרצה לשלוח אור ממש מתוך כפות הידיים שלנו, לשלוח אור אל הפקעת הזאת, אל עבר כוונת הלב שלנו. ננשום. עכשיו בואו נחזיר את הידיים ממש צמודות אל הלב, וכאילו נדמיין שאנחנו שמים את הפקעת בתוך הלב שלנו, בתוך היכל הלב שלנו.
אנחנו שותלים את הפקט בתוך הלב. מזינים אותה באור, אור שיוצא מכפות הידיים שלנו. מזין את הפקט. וננשום תוך כדי. קח עוד נשימה עמוקה. כוונת הלב שלנו נשתלה, ממוקמת. עכשיו מה שנשאר לנו לעשות זה פשוט להיזכר בה. להיזכר בה, להתחבר אל הלב. אפשר במשך היום פשוט להניח רגע ידיים על הלב ולהיזכר בכוונת הלב שלנו. פשוט לתת לה להיות נוכחת בתוכנו, להתחבר. קח עוד נשימה. אפשר להצמיד את הידיים כף אל כף כמו בתודה, כמו בנמסטה, ונודה לכוונת הלב שלנו שהתגלתה בפנינו, שאנחנו בחרנו בה, שעשינו את תהליך ההתכווננות הזה. תודה על החיבור, על הרצון הנשמתי. ותבקשו ככה לסיום, אולי עולה איזשהו סמל, משהו שיכול לחבר אתכם בצורה מיידית אל כוונת הלב. יכול להיות איזושהי צורה כלשהי, יכול להיות מילה, יכול להיות צבע, תחושה מסוימת שממוקמת עכשיו, שתרגישו אותה בגוף. נסו לבקש רגע הכוונה למסר, לסמל. אז הגיע הזמן לחזור, ואנחנו נחכך את הידיים אחת בשנייה. נניח על העיניים. כשאתם מרגישים מוכנים, אפשר לפקוח את העיניים בתוך כפות הידיים. ממש לפקוח בעדינות. כשאתם מרגישים מוכנים, אפשר להזיז את כפות הידיים ולחזור לכאן, לחדר.